בפרקים הקודמים של אקשן גורלי. אבל יש גם חדשות טובות, מר סטייט. אתה צועק נורא. איתרנו את מרקוס בדירת מסתור בלונדון. אם כך, אנחנו צריכים להגיע אליו וללכוד אותו בחיים. אחרת לא נדע איפה ראשי הנפץ. הבעיה היא שאיתרנו שדר מה-MI6. הם שלחו אל מרקוס נערת פיתוי שתנסה להתנקש בו. נשלח נער פיתוי שיפתה את נערת הפיתוי וינטרל אותה. שימו לב, הנוסעים ללונדון למשימה סודית להצלת העולם. העלייה למטוס הביון משער 5. פרק 5, הדייט. זמן משוער לנחיתה 5 דקות. הרציקום. מה, כבר נוחתים? מה? רק לפני 10 דקות הצלחתי להירדם. סליחה, אפשר בבקשה את ההשפעה? נו, גם את הארוחה הפסדתי. מה היה? קצת לחם עם חמאה, צלוחית עם סלט ירקות, וחמגשית לוהטת מדי שיש בה רק חביתה. אוף! בא לי למות! הרצי, השג נקודת אחיזה על עצמך. אין לנו זמן לחלק. תתכונן, נוחתים. מהר מעלה, הרצי. בדיוק ב-507 יאסוף אותנו ון, מוסווה כרכב תיקונים של חברת טלפון. לקראת קווטר טו 6 כבר נהיה בכניסה לדירת המסתור של מרקוס, ותוכל להתחיל במשימת הפיתוי שלך. אוקיי. נו, מה נעצרת? הרכב שלנו ממתין. אסור לו לחכות שם יותר מדי, או שהוא יקבל כרטיס. הנה, הנה, זה המסוע שלנו. מה הולך כאן? אתה שלחת מזוודה? בטח, עם כל ציוד הפיתוי שלי. הנה, התחילו לצאת. אני לא מאמין! בשביל מה שלחת מזוודה? הבן, זאת טיסת ריגול. יכולת לעלות למטוס כל מה שאתה רוצה. הנה, לא, אני לא קשרתי עליה סרט. הרצי, אתה מסכן את כל המשנה. בוא נוותר על המזוודה. נקנה הכל בעיר, ביותר זול. אני רואה מפה את רכב התיקונים. הם ירדו שם לאיזה בור תקשורת כדי לא לעורר חשד. עושים כאילו הם מתקנים משהו. אין לנו הרבה זמן, מהר מעלה. הנה, רגע, זו, תעזור לי. זה בערך הזמן. יופי, אולי עוד נספיק. נו קדימה, הזדרז, דרוך על זה. שלום לכם, טכנאים של חברת טלפון גנרית, מגיעים העירה? אפשר לתפוס איתכם רכיבה? שלום W, שלום Z. סליחה עבור האיחור, היו לנו קצת סידורים. החגורה הזאת... גם שלי תקועה קצת. זה לא... אתה מושך מהר, צריך למשוך לאט. לא להטריל, לא להבהיל אותה. אתה דורך אותה, למשוך לאט. המודיעים שלנו מוסרים שמרקוס ונערת הפיתוי כבר קבעו לצאת לתאריך במסעדה. אנחנו צריכים להזמין לנו מקומות לידם, זה אסנשל. אתם כבר יודעים איפה זה הולך לקחת מקום? כנראה בחדשה של אסף גרנית. אז אולי מוטב שנגמור את העניין הזה מחוץ למסעדה ו... תפתח חלון, מסריח פה. כן, לא יצאתם, אז כדי לא לעורר חשד ירדנו עם ארגז כלים לבור ביוב. כל הטוב שלי, הריח בלתי נסבל. עצור את הוואן. אנחנו כבר נגיע העירה לבד. ניקח טקסי, רכבת, אובה. נלך ברגל אם צריך. פאק, זה לא המזוודה שלי. צריך לחזור לטרמינל. הרצי, תפוס אחיזה על עצמך, אנחנו באמצע מישן. מה המטר איתך? זאת המסעדה, הרצי. אתה תחכה פה עד שתראה את מרקוס ונערת הפיתוי מתקרבים. תמתין עד שנאשר לך באוזנייה זיהוי ודאי, ואז תיכנס לפעולה. קדימה, לך בשביל זה, ואל תדאג, פיזרתי צלפים על קצות הגגות. אנחנו מסתכלים על הגב שלך. ו... בואנה, תקוע לך משהו בשן. איזה מין נער פיתוי אתה? תוציא את זה. מה זה, איפה? תסתכל עליי? פה. בסדר? לא, צד שני, אתה הפוך. הראת לי כאן. הבן, אני מסמן לך בשפת אמירו. אז למה? תעשה איזה כמו, תראה לי... בואנה, תנסה עם הציפורן לשלוף. לא, זה לא, סטייט. שאבקש שיקפיצו לך קיסה מיחידת החיפוי? עזוב, סטייט. נו מה? מה אתה מנסה להגיד? תירק את זה החוצה. זה מרקוס. מאחוריך. מה? היי, אמרו לך שיש לך ברכיים יפ... מה הולך כאן? עדיין יש לך בשן? אתה רדי איפה? צד שני!